הוא לא רק היה. אבל בכל מקרה פה, בסדר, בסדר, זה יפה. אבל פה... בסדר, בסדר, אבל פה הכוונה היא שתבין שזה שאתה קיים כרגע, זאת רק אופציה. יש משהו שגורם לך להיות קיים, לא מחויב שתהיה קיים. אתה יכול להיות קיים ויכול להיות קיים. על ידי שבן אדם מודה בזה, כי אנשים לא מוכנים להודות בזה. בן אדם לא מוכן להודות שהוא לא שולט בקיום שלו. זה מאוד לא נעים לחשוב על זה, שבן אדם יש לו מלא תוכניות ודברים, והוא קולט שזה שהוא קיים, זה לא תלוי בו. הוא יכול בעוד רגע להיעלם בכלל. כאילו, הוא בטוח, הוא אומר, אני אעשה ככה וככה וככה כדי להשיג יציבות. אבל אתה יכול בעוד רגע להיעלם, התודעה שלך יכולה להפסיק לעבוד. מה אתה בטוח? אתה בעוד על פית השנייה, יכול לא לדעת, אתה יכול אפילו לשכוח שהיית קיים, כאילו לא תדע, כן, מחקו לך את התודעה, עשו דיליט, אופ, אין, אין מודעות. אני אעשה את זה. מי שעושה שתהיה קיים. אותו אחד שמחליט שתהיה קיים, אבל נדע, נמאסת לנו, בוא נעשה שתהיה קיים. עכשיו, כל התוכניות שלך, כל מה שעשית... או שתמיד הייתי קיים, תמיד יש גם את האופציה הזאת. אני לא אמרתי שאין אופציה. שאני מחויר המציאות בטוח. אני אמרתי שאין אופציה. אמרתי שאין אופציה. לא, נכון, גם תמיד היית קיים, עדיין זה רק אפשרות. כי כמו שתמיד היית קיים, יכולת גם תמיד לא להיות קיים. בוא נגיד שהתודעה שלך תמיד קיימת. האם מחויב שהיא תמיד תהיה קיימת? לא, אז זה רק אפשרות. והוא כבר נכנס להיות זקן, הוא אומר, אולי תמיד הייתי קיים. אבל אם יש... ומה כתב לי פה? מה כתב לי פה? שנייה. הוא כבר נכנס, אבל תמיד הייתי קיים, מה כתב לי פה? אבל למה כרגע אתה קיים? לא אכפת לי שתמיד אתה קיים, נכון? תמיד היית קיים, גם תמיד תהיה קיים. אבל למה עכשיו אתה קיים? אז מה אם תמיד היית קיים? זה כבר, אבל תמיד הייתי בכלא. אז מה אם תמיד היית בכלא? אתה יכול לצאת מפה. אבל האם כל עוד יש אפשרות, אז זה מחויב, כל עוד יש אפשרות, אז זה מחויב שתהיה אפשרות. זה נושא אחר. Okay. האם מחויב שתהיה אפשרות? או שזה רק אפשרות שתהיה אפשרות? זה נושא אחר. הרעיון הוא, זה קודם כל לפרק לך עוד נפרדות. אתה מגדיר, אני קיים, כמשהו... ממשי, אני קיים. ודאי. הדבר הכי ודאי, כן, זה קיים. תפרק את הסיבתיות. רגע, עם כל... נכון, זה הרבה פירוקים. אבל זה בחוויה שאת הקיום שלך, אתה חווה אותו כמשהו אופציונלי בכלל, בלבד. כמו יכול להיות תפוח, יכול לא להיות תפוח, יכול להיות, יכול לא להיות, זה הכל. מה אתם כל הקיים קיים? אני קיים, אני יודע, אני חושב, אני מבין. מה אתה בכלל? אתה יכול בשנייה אחת עושים לך שדאון. כל הזיכרונות שלך, המחשבות שלך, הכל עושים לך שדאון בשנייה. זה כמו בדיוק, כמו מחשב, כמו מחשב, נגיד שיש דמות. נכון, זה כמו נגיד בעולם וירטואלי, שיש שם איזה דמות. אבל בשנייה, הפסקת חשמל כללית, כל הדמות הווירטואלית שבכל עולם נעלמו. כי הקיום, עכשיו עוד נגיד חלום, בן אדם נמצא בחלום, וזה וזה וזה, ופתאום הפסיקו לחלום עליו והוא נעלם. זהו. זה הכל. וואלו, תוכניות וסיפורים. מחשבה כולה. עכשיו אתה בתוך מחשבה של מישהו אחר. אני יודע שזה לא נראה לך הגיוני, אולי כן. זה בטוח הגיוני. אבל זאת אומרת שאם בשנייה אחת מפסיקים לחשוב על אחד, אתה נראה. או שאני חושב על כול, יושן על כולנו. יש גם את האופציה שאני זה שחולם. אני זה שחולם, זה לא הגוף הזה, זה לא התודעה שלך. זה הכל. זה מישהו אחר שחולם את הכל. אבל אתה לא, אתה נפרד. בחוויה שלך אתה לא חולם את הכל. גם נכון. לא, אבל זה יכול להיות...